זה לא בקבוק שמפניה, וזה לא סנדוויץ'. מה שאתם רואים כאן, ואפילו כאן, זה עוגות. את העוגות האלה יוצרת אומנית בשם דבי, שמתמחה ביצירת עוגות שונות ומוזרות, שאף פעם לא נראות כמו עוגות. למעשה, באתר שלה, דבי דאז קייקס, היא מודיעה בצורה חד משמעית שהיא מסרבת ליצור עוגות שנראות כמו עוגות. העיצובים שלה נעים בין עוגות משעשעות כמו עוגת ההרי פוטר הזאת, לעוגות מוזרות כמו עוגת הסטארבקס הזו, ועד לעוגות שלא ברור מי ירצה לחתוך ולאכול, כמו עוגות בצורת כלבים חמודים, או עוגה שנראית כמו ערימה של פנקייקים מלאים בתולעים. באתר שלה תוכלו למצוא עוד עשרות עיצובים מדהימים לעוגות. כל מה שאנחנו יודעים זה שליום הולדת הבא שלנו אנחנו רוצים את עוגת הסטאר וורס הזאת. ומעוגות נעבור להולוגרמות. כבר נתקלנו בשלל פיתוחים מעניינים בתחום ההולוגרמות בשנים האחרונות, אבל אף פעם לא ראינו פיתוח מרשים כמו של חברת Real View Imaging הישראלית שממוקמת ביוקנעם. החברה מפתחת מכשיר מיוחד שמסוגל להציג הולוגרמה תלת מימדית שניתן ממש לגעת בה, להזיז אותה ולשנות אותה בזמן אמת. החברה עובדת בשיתוף עם רופאים בבתי חולים שונים ברחבי הארץ במטרה להביא את הפיתוח שלהם אל תוך חדר הניתוח. על ידי שימוש במידע שמתקבל בזמן אמת באמצעות מכשיר MRI, אולטרסאונד או CT, ניתן לייצר הולוגרמה של חלקים שונים בגוף החולה, או אפילו של עובר שנמצא ברחם של אמא שלו, לבדוק אותו מכל הכיוונים, למדוד אותו, ולתכנן את ההליך הרפואי הנכון בהתאם למידע המוצג בהולוגרמה. חשוב לציין שחלק מהסרטונים שמציגה החברה נעשו באנימציה כדי להדגים כיצד יראה המוצר המוגמר, אך כבר היום ישנם מספר רופאים מנתחים שהשתמשו בטכנולוגיה בחדר הניתוח, והיא בהחלט קיימת ופועלת. כמובן שמעבר לשימושים רפואיים יהיה ניתן בעתיד להשתמש בטכנולוגיה גם לעיצוב מוצרים או בתים, ואולי יום אחד גם למשחקים הולוגרפיים. ומישראל נעבור לאיים הקריביים, או ליתר דיוק לחוף מהו שבאי סנט מרטין. לכאורה הוא נראה כמו כל חוף אחר, אך אם תשימו לב לשלטי האזהרה המפוזרים בחוף, תראו שהם מזהירים בפני מטוסים שממריאים ונוחתים בשדה התעופה הקרוב. וכשאנחנו אומרים קרוב, אנחנו מתכוונים ממש ממש קרוב. המטוסים הענקיים שמגיעים לנחות בשדה התעופה עוברים מטרים ספורים מעל לראשם של המתרחצים. אבל הנחיתות הן לא הבעיה בחוף הזה, הבעיה האמיתית נעוצה במטוסים הממריאים. מנועי הסילון של המטוסים כל כך עוצמתיים שלפעמים זה מה שקורה בזמן שהם ממריאים. ללא ספק מסוכן, אבל לא נראה שזה מרתיע את אלפי המתרחצים שמגיעים לרצועת החוף הזו דווקא בגלל המיקום המסוכן שלה. ולסיום, דיסק מתפוצץ בהילוך איטי. ערוץ היוטיוב המעולה, The Slow Mo Guys, שכולכם צריכים להירשם אליו ברגע זה, עשה לאחרונה ניסוי מעניין. הם החליטו לסובב דיסק במהירות כל כך גבוהה עד שהוא יתפוצץ, וכמובן לצלם את הפיצוץ בהילוך איטי. אך אז הם גילו שבמהירות של 2500 פריימים בשנייה, הפיצוץ עדיין מתרחש מהר מדי בשביל להבין באמת מה מתרחש. לעומת זאת, ב-28,500 פריימים בשנייה, הפיצוץ כבר נראה יותר מרשים. אבל הם לא עצרו כאן. הם השיגו מצלמה שמסוגלת לצלם במהירות של 62,000 פריימים בשנייה, ובמהירות הזו ניתן כבר לראות את הפיצוץ בצורה הרבה יותר ברורה. ואז, לסיום, הם צילמו במהירות המטורפת של 170,600 פריימים בשנייה. מהירות שאפשרה להם לראות כל פרט הכי קטן שהתרחש בזמן הפיצוץ. את הלינק לערוץ של ה-Slow Mo Guys, כמו גם לינקים לכל שאר הדברים שהצגנו כאן היום, תוכלו למצוא בתיאור הסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה. אחלה תפור. אז זה מצלם עכשיו. לפרקים נוספים של דברים שלמדתי היום, לחצו כאן. לסרטון הזה שנמצא כאן, לחצו כאן. למה אנחנו אומרים רגע? אבל צריך להגיד לפני שמתחילים לצלם.